שלום לכולם, בוקר טוב, אנחנו בסדר בוקר, תוכנית הלימוד היומית של בית אביחי. שמחים להתחיל השבוע סדרה חדשה עם פרופסור ישראל קנול ששב אלינו. הסדרה השבוע תעסוק בנושא תורה מסיני, השורשים הנסתרים של סיפור מתן תורה. פרופסור קנול כיהן כפרופסור בקתדרה לחקר המקרא באוניברסיטה העברית בירושלים. הוא עמית מחקר בכיר במכון שלום הרטמן. לאחרונה התפרסם ספרו מן המעיין אל ההר בהוצאת כרמל, ובעצם בנושאי הספר הזה תעסוק הסדרה היום. קודם לכן פרסם פרופסור קנול ספרים רבים שהיו לרבי מחר ותורגמו ל10 שפות. אצלנו בסדר בוקר פרופסור קנול העביר גם את הסדרות המקור הכהני ואסכולת הקדושה, וגם את הסדרה המקרא בין לאומיות לאוניברסליות. אנחנו נשלח לכם קישורים אליהן בצ'אט למי שטרם יצא לו לשמוע אותן. ואנחנו נתחיל עכשיו. פרופסור קנול, בבקשה. תודה, בוקר טוב. בוקר טוב לכולם. אני רוצה להציג תחילה את הספר שעליו הסדרה מבוססת, מן המעיין אל ההר, המסורות הנסתרות של מתן תורה, יצא בהוצאת כרמל לפני שלושה-ארבעה חודשים. ואני אנסה בשיעור שלי להקיף את מכלול הנושאים שנידונו בספר. והשאלה הראשונה שאני רוצה לעסוק בה היא שאלת האוריינות. אנחנו רגילים לקרוא לעצמנו עם הספר. אבל ודאי שאנחנו עם הספר, אנחנו מצטיינים ומתייחדים בלימוד ובהוקרה של ספר הספרים, התנ"ך, והוא מלווה אותנו בשנות קיומנו, אלפי שנות קיומנו. אבל מה היה בהתחלה? מה היה בראשית? עד כמה עם ישראל העתיק בתקופת התנ"ך באמת ידע לקרוא ולכתוב? זו שאלה לגמרי לא פשוטה. אנחנו יודעים שבתרבויות הגדולות באזור שלנו, התרבות המצרית והתרבות המסופוטמית, התרבויות המסופוטמיות, שומר, בבל, אשור, שם הייתה כתיבה כבר באלף הרביעי לפני הספירה. אבל הכתב, שתי התרבויות הגדולות האלו, גם כתב החרטומים במצרים וגם כתב היתדות במסופוטמיה, היו כתבים של תמונות, שלכל מילה היה ייצוג תמונתי. ומטבע הדברים יש הרבה מאוד סימנים והרבה מאוד תמונות, ולא קל ללמוד את הכתב הזה. זה מסובך. ולכן ידיעת קרוא וכתוב בתרבויות האלה הייתה מטבע הדברים שמורה למומחים. אם זה יועצים, מזכירים, חכמים שיושבים בחצר המלך, או אם בקשר של המקדש והפולחן, כהנים ש כותבים ורושמים הוראות של ביצוע של טקסים פולחניים. אלה היו המעגלים העיקריים. מעבר לזה, רוב הגדול של העם לא ידע לקרוא ולכתוב. בערך ב-1800 לפני הספירה, התאריך המדויק והמיקום המדויק שנויים במחלוקת, אבל בערך 1800 לפני הספירה, או במדבר סיני או במצרים, הראה מהפכה, כאשר כנראה מישהו ממוצא כנעני שמכיר את הצורות של הכתב המצרי, אפילו שהוא כנראה לא יודע לקרוא אותם, אבל הוא נמצא בסביבה שיש הירוגליפים, מאמץ חלק מהצורות האלה ומוסיף משלו, ויוצר כתב חדש, כתב אלפבטי, ש
במקום שכל אות או ציור ייצג מילה, הוא מייצג הגה של הגרון, יצורים. ואז אפשר על ידי מספר של בין 20 ל-30 סימנים, לייצג את כל המילים, את כל היצורים שבונים את המילים. כן, יש תמונה לאלף ותמונה לבית, כן, האלף הוא ראש של שור, אלוף, והבית היא בית וכן הלאה וכן הלאה, אבל האלף הזאת, בכל מקום שהיא מופיעה באיזה מילה, מציירים אותה אותו דבר. אז לכאורה עכשיו היינו צריכים לצפות שכל האוכלוסייה שנחשפת לכתב האלפבטי הזה, זה לא כל כך מסובך, 20-30 סימנים ללמוד. אבל זה לא קורה. אולי בגלל שאין ניקוד וזה קשה, אולי מסיבות אחרות. עוברות מאות שנים עד שידיעת קריאה וכתיבה, גם בתרבויות שהן אלפבטיות, כמו כנען, ישראל, עמון, מואב, אדום, צור, צידון, עד שהן הופכות להיות אומות אורייניות, דיינו שחלקים נכבדים באוכלוסייה יודע לקרוא ולכתוב. זה לוקח הרבה זמן. אנחנו לא יודעים בדיוק למה, אבל זוהי העובדה. ואני רוצה עכשיו לנעוץ את הסיכה בשאלה שמטרידה אותנו ספציפית. אנחנו נתעלם רגע ממה שקורה בסביבה ונשאל, אצלנו בישראל המקראי, מאימתי הציבור הרחב יודע לקרוא ולכתוב? מתי פשטה ידיעת קרוא וכתוב בישראל? שוב, אני לא מחפש זמן שבו כולם ידעו לקרוא, אבל מאימתי יש מספיק קהל של אנשים שיודעים לקרוא ולכתוב? אני בחרתי לתקוף את השאלה הזאת תחילה מתוך התנ"ך בעצמו, ואחר כך נדבר גם על ממצאים ארכיאולוגיים. אז בואו נתחיל באיזה מזמור שהוא בעצם מעין כתב חידה. אז המקור הראשון שלנו, מזמור מ"ה בתהילים. מזמור יפהפה ומסתורי, ואנחנו ננסה לפענח אותו וללמוד ממנו לגבי העניין שלנו. למנצח על שושנים לבני קורח, משכיל שיר ידידות. רחש לי בי דבר טוב, אומר אני מעשי למלך, לשוני את סופר מהיר. המשורר שכותב את השיר היפהפה הזה, הוא משווה את הלשון שלו לעת של סופר מהיר, סופר שיודע לכתוב במהירות. וזה אומר לנו שבסביבתו, אם הוא מדמה את הלשון שלו לעת של סופר מהיר, הוא הכיר בסביבתו סופרים מהירים. אז נזכור את העובדה הזאת. ואז הוא פונה למלך, שאותו הוא יוצא לשבח ולהלל. יפיפית מבני אדם, הוצק חן בשפתותיך, על כן ברכך אלוהים לעולם. אז מה אנחנו יודעים על המלך? קודם כל, שהוא יפה. והוא גם גיבור, חגור חרבך על ירך, גיבור עודך ועד עריך. אני מדלק לפסוק 6. חיציך שנונים, עמים תחתיך יפלו בלב אויבי המלך. אתה יורך חיצים שנונים ונלחם בעמים רבים והם נופלים מתחתיך.
אז יש לנו פסוק 7, כי שכה אלוהים עולם ועד, שבט מישור שבט מלכותיך. נחלקו הפרשנים והחוקרים, האם פה פתאום המשורר קופץ לדבר על אלוהים, פותח כי שכה אלוהים, או שמה הוא קורא למלך עצמו בשם אלוהים, זה קצת מפחיד אותנו, אבל אולי רוצה להסגיב אותו עד כדי כך שהוא קורא לו בשם אלוהים, ואומר עליו, שבט מישור שבט מלכותך, אתה השבט שאתה שולט בעזרתו הוא של צדק ומישור, כלומר אתה מלך צדיק וישר, אהבת צדק ותשנא רשע. באופן טבעי, אתה אוהב צדק ושונא רשע. על כן משכחה אלוהים אלוהיך, שמן ססון מחבריך. משום שאתה כזה אוהב צדק, האל משך אותך. אתה משיח האל בשמן ססון מחבריך. פעם הבאה שאתם שומעים, בר יוחאי, נמשכת אשריך, שמן ססון מחבריך, תדעו שזה לא נאמר במקור, על בר יוחאי, זה נאמר על הגיבור של המזמור שלנו, שהאל משך אותו בשמן ססון. כשתדעו מי הוא הגיבור, אני חושב שתופתעו. מור, עכשיו הבגדים שלו, מור והבשמים שלו, מור ואוהלות קציעות כל בגדותיך וכולי וכולי. ואנחנו מגיעים לחלק השני. החלק השני עובר לדון במלכה, במלכה החדשה. בנות מלכים ביקרותיך, ניצבה שגל ימיניך בחתם אופיר. השגל, ביטוי שומרי עתיק, שפירושו האישה של המלך. היא ניצבת לימינך בחתם אופיר עם בגדי זהב. גם כתם וגם אופיר כינויים לזהב. ואז המשורר פונה אליה ואומר לה, שמי בת, וראי ואתי אוזנך ושכחי עמך ובית אביך. את נסיכה שהגעת מבחוץ מתרבות אחרת. עכשיו את הגעת פה, לחצר. את מתחתנת עם המלך. את צריכה לשכוח את המורשה שלך. כך אומר לה המשורר. האם היא צייתה? האם היא שכחה את המורשה או לא? כשנראה מי הזוג, אז תהיה לנו תשובה. ויתאהב המלך יופייך, כי הוא אדונך וישתחווי לו. ובת צור, במנחה פנייך יחלו עשירי עם. הנה יש לנו רמז. היא בת של צור, היא נסיכה מצור. כל כבודה בת מלך פנימה, ממשבצות זהב לבושה, לרקמות טובה למלך, בתולות אחרי הריאותיה מבואות לך. כן, היא לא מגיעה לבד, יש לה כבודה. היום הרבה פעמים מצטטים את הפסוק הזה לא נכון, ואומרים כל כבודה בת מלך פנימה, בעקבות מדרשה של חז"ל, שזה כבוד לאישה היהודיה שהיא בת מלך, לשבת בבית. אבל זה שיבוש של הכתוב, כתוב פה כל כבודה, הכבודה שלה, של בת המלך הזאת, בת מלך צור, מובאת לתוך הארמון, ויחד איתה באות החברות שלה. תובלנה בשמחות וגיל, תבונה בהיכל מלך. כלומר, מה יש לנו כאן? שיר חתונה. המלך מתחתן עם נסיכה שהיא ביתו של מלך צור. מי זאת הנסיכה ומי הוא המלך? ככל הנראה. זה לא, אני לא אומר את דעתי, השערה מקובלת במחקר. אנחנו יודעים שמלכות צור ומלכות צידון הייתה ממלכה אחת. אז בת מלך צור היא גם בת מלך צידון. ואנחנו מכירים נסיכה אחת, ביתו של מלך צידון, שהתחתנה עם מלך ישראלי. על מי מדובר? הגברת איזבל, לפי ספר מלכים, היא ביתו של מלך צידון. ומי החתן?
אחאב. ככל הנראה, כמה שזה יישמע לכם מפתיע, השיר הזה הוא שיר החתונה שנכתב על ידי משורר החצר של אחאב לנישואיו עם איזבל בת מלך צור וצידון. אז בזמן החתונה יש הרבה יהודים ותקוות. היא לא בדיוק שכחה את בית אביה איזבל. היא דווקא כנראה באמונות שהביאה איתה וניסתה להשליט פולחן הבעל והשרה בישראל. אבל מה שמפתיע כאן זה התיאור של אחאב כמלך צדיק. אתם זוכרים את סיפור כרם נבות? אחאב רוצה את כרם נבות, נבות לא רוצה למכור לו. ואז הוא תיאור נפלא של דיכאון, הוא נכנס הביתה, נשכב במיטה עם פנים אל הקיר. הוא לא עושה כלום, הוא לא לוקח ממנו את הכרם. למה? אהבת צדק ותשנא רשע. ואיזבל אומרת לו, חביבי, ככה לא מתנהלים מלכים, אני אלמד אותך איך מתנהל מלך ומארגנת את העלילה נגד נבות. אז באחאב היו הרבה תכונות טובות, כמו שמעיד המזמור הזה. התנ"ך לא מספר לנו על אחאב, למשל, שהוא הנהיג בערך 853 לפני הספירה, הוא יחד עם מלך ארם, הנהיג ברית של 12 מלכים שנלחמו נגד האשורים, נגד שלמנסר השלישי, שרצה להשתלט על האזור שלנו. בקרב בצפון סוריה, קרב קרקר, אחאב היה המלך החזק ביותר בברית הזאת. היו לו לפי האשורים 2,000 מרכבות. מלך חזק, מלך אמיץ, שהייתי בקורס משקי ידיעת הארץ בצבא, קצין חינוך ראשי בא לדבר איתנו על דבקות במטרה ואומץ לב בקרב. והסיפור שהוא סיפר לנו היה על אחאב שביום שהוא מת וניגף במלחמה, הוא התעקש להיות, לעמוד במרכבה כל היום, למרות שהוא איבד הרבה דם עד שהוא מת. אז היו באחאב הרבה דברים טובים. טוב, אז זה ברגל אחת על אחאב, אבל מה זה נותן לנושא שלנו? אצל אחאב בחצר היה משורר שכתב שיר חתונה יפהפה, והמשורר אומר שלשונו כעת סופר מהיר. זאת אומרת, אצל אחאב בחצר כנראה היה סופר מהיר. זאת אומרת, אחאב מחצית ראשונה של מאה תשיעית לפני הספירה, יש לו סופר בחצר. וזה טבעי, מלך כזה גדול עם אולי האשורים הגזימו, 2,000 מרכבות זה באמת מספר עצום, אבל גם אם היו 1,000, זה צבא מאוד גדול, מנהלה, בוודאי שחצר המלך צריכה סופרים. אנחנו יכולים להניח שהיו סופרים. אבל מה בעניין העם? מה בעניין האופוזיציה? מי היו מנהיגי האופוזיציה לאחאב? אליהו ואחר כך אלישע. האם יש לנו בידינו נבואות שנאמרו על ידי אליהו ואלישע בזמן אחאב, או יותר מאוחר בהמשך המאה התשיעית לפני הספירה? לא. יש לנו הרבה סיפורים על אליהו ואחאב, אבל דבריהם של אליהו ואחאב, נבואותיהם, לא הועלו על הכתב. למה הם לא הועלו על הכתב? ככל הנראה ידיעת קרוא וכתוב במאה התשיעית לפני הספירה הייתה מצומצמת לחצר המלך, אולי למקדשים הגדולים. העם בכללו כנראה לא ידע לקרוא ולכתוב. אפשר שאליהו הנביא בעצמו
לא ידע לקרוא ולכתוב. אני יודע שכתוב משהו על מכתב מאליהו בספר דברי הימים. אני לא בטוח שזה כל כך אמין ואותנטי. אבל לא כתבו נבואות כי אין קהל קוראים. ועל זה מלמדת גם הארכיאולוגיה. מעט מאוד ממצאים כתובים מזמנו של אחאב. גם לפני זה, יש פה ושם, יש כתובת עוד מתקופת השופטים, בצירתא, זה א' ב', תל זית במאה העשירית, פה ושם, אם תספרו את כל הממצאים, עד המאה התשיעית, כולל המאה התשיעית שיש לנו, של טקסטים כתובים, 10 אצבעות, אולי 15 אצבעות, לא יותר. כמובן שלא כל החומרים נשמרים, מה שנכתב על פפירוס וקלף לא ישתמר, אלא אם כן זה באזור יבש כמו מגילות מדבר יהודה או מסמכים שומרוניים בבקעת הירדן. אבל כתבו גם על חומרים קשיחים, על חרס, על מתכת. אין, מעט מאוד, מעט מאוד. מתי מתרחשת המהפכה? המהפכה של ידיעת קרוא וכתוב מתרחשת במאה הבאה, המאה השמינית לפני הספירה. לפתע, בבת אחת, עולם הממצא הארכיאולוגי מתאשר מאוד. מאות תביעות חותם, למשל של המלך עוזיהו, שכתוב עליהם למלך, ואז עוד שם של עיר, וממצאים נוספים שנדבר עליהם. וגם בתחום ששאלנו עליו, הנבואות, פתאום, במאה השמינית לפני הספירה, יש לנו גם בצפון, בממלכת הצפון, וגם ממלכת ישראל, וגם ביהודה, נביאים, קולות אופוזיציוניים, שתוקפים את המלך, לא סופר של חצר המלך, נביא שתוקף את המלך, נביא שתוקף את המקדש, עמוס, שבכלל בא מיהודה ומגיע לבית אל ומתפלמס, עם המציאה כהן בית אל ומנבא לו נבואת חורבן. האופוזיציונר המובהק הזה, שהוא בעצם רואה פשוט מהכפר תקוע ביהודה, דבריו נכתבים בספר ונשמרים והם מגיעים אלינו. בערך 770 לפני הספירה, עמוס. מי כתב? האם הוא עצמו ידע לקרוא ולכתוב? או היה איזה סופר שם שכתב את נבואותיו, כמו שנמצא אחר כך בימי ירמיהו, יש לו סופר ברוך בן עריה? אנחנו לא יודעים. אבל נבואות נכתבות בספר. האופוזיציה זוכה לכתיבה ולהנצחה. דבר דומה קורה ביהודה. בצפון היה לנו את עמוס והושע, ביהודה מיכה וישעיהו. ישעיהו, האל, הוא יודע לקרוא ולכתוב, הוא בעצמו, כנראה אדם חשוב בירושלים, מהאריסטוקרטיה של ירושלים. ויאמר השם אליי, קח לי גיליון גדול, וכתוב עליו בחרת אנוש, למהר שלל חשבז. והעיד על ידים נאמנים את אוריה הכהן, ואת זכריהו בן יברכיהו, ויקרא אל הנביאה, ותר ותלד בן, ויאמר השם אליי, קרא שמו מהר שלל חשבז. אז כך קראו לבן של ישעיהו. כל הבנים שלו היו להם שמות סמליים, שאר ישוב, מהר שלל חשבז. תנו לי לשער, שכשאימא שלו רצתה, שהוא יפסיק לשחק, ו... יבוא לאכול את המרק שמתקרר, היא לא צעקה לו, מהר שלל חשבז, בוא הביתה,
המרק מתקרר, עד שהיא הייתה אומרת את השם הארוך הזה, כבר המרק היה קר. כנראה קראו לו חשי או בזי או איזה כינוי כזה. אבל הנה אנחנו רואים שהנביא בעצמו כותב, ואז יש לנו נבואה נוספת, ויוסף השם מדבר אליי עוד למור, פסוק 5. יען כי מאס העם הזה את מי השילוח הולכים לאט ומוסס, ומסוס את רצין ובן רמליהו. כן, העם לא רוצה את מי השילוח, ומחכה לאיזה קואליציה שתקפה את ירושלים של רצין מלך הרם, פקח בן רמליהו מלך יהודה. כעונש אני מעלה עליהם את מי הנהר, את מלך אשור. יש כאן רמז למפעל עצום שהתרחש בירושלים בימי ישעיהו, שהם גם ימיו של חזקיהו. העברת המים ממעיין הגיחון בתוך העיר אל בריכת השילוח. וזה מביא אותנו לתמונה האחרונה שלנו היום, שהיא כתובת השילוח באיסטנבול. הכתובת נמצאה בתקופה הטורקית, והיא נמצאת במוזיאון באיסטנבול, מוזיאון החיתי באיסטנבול. אני באתי לראות אותה והתאכזבתי באופן מסוים, כי הגודל שלה קטן, זה אבן קטנה. זאת לא כתובת מלכותית. זה כתובת שמתארת באופן נפלא את הרגע הדרמטי שבו שתי קבוצות הפועלים שחפרו משני צדדים, החפירה נעשתה בו זמנית משני כיוונים, מכיוון מעיין הגיחון ומכיוון בריכת השילוח, איך הם מסתורים, איך הם ידעו לכוון את החפירה עד שהם ייפגשו באמצע. כן, הזמן דוחק, מלך אשור בדרך, והם מתארים את הרגע הזה שבו שתי קבוצות הפועלים נפגשות והמים זורמים בנקבע. כתובת לא מלכותית, כתובת פשוטה, כתובת של הפועלים. אז הנה במאה השמינית, האופוזיציה כותבת, הפועלים כותבים, יש מהפכה של אוריינות בעם ישראל. אם כן, אני חוזר לשאלה בפתיחה, ממתי הפך רוב עם ישראל, או חלקים מכבדים ממנו, לעם ספר שיודע לקרוא ולכתוב? התשובה היא, ככל הנראה, במאה השמינית לפני הספירה. זהו הזמן שבו אפשר להתחיל לכתוב נבואות ולפרסם אותן, כי יש קהל קוראים. מה ההשלכות של הקביעה הזאת לגבי מסורת מתן תורה? על זה נדבר בשיחה הבאה שלנו מחר. יש לה השלכות חשובות. צריכים לשאול, כשלא יודעים קרוא וכתוב, איך מעבירים מסורות וכולי וכולי. אנחנו נתרכז בשאלה הזאת מחר, ונדון בשאלת אגירת הזיכרון הקולקטיבי בחברה שלא יודעת קרוא וכתוב, או שמרביתה לא יודעת קרוא וכתוב. להתראות מחר בבוקר, אני מוכן לשמוע שאלות. לא, גבי, השאלה הראשונה, האם לא ייתכן שמשורר מאוחר מבית שני כתב על אירוע קדום, או אפילו יצירה מקורית שלו, כפי שקורה גם היום? העברית פה היא עברית מקראית, טובה, מיוחדת, זה לא בית שני. האם משתמע שמנהיגים ומלכים בעצם לא ידעו קרוא וכתוב? האם אב עצמו ידע לקרוא ולכתוב? אני נוטה לחשוב שכן, אבל אין לי ידע מוסמך. אולי מדובר בשלמה המלך שקראת ברית עם צור לא שמענו, יש פה איזה משהו מאוד ספציפי, גברת מאוד ספציפית, מצור. נבואה שנצרכה לדורות נכתבה, ושלא נצרכה לא נכתבה. אני מכיר את מאמר חזל הזה,
אבל איך זה שעד למאה השמינית לפני הספירה לא הייתה שום נבואה שאני צריכה לדורות, ופתאום במאה השמינית לפני הספירה מתחילים ארבעה ספרי נבואה, ואז הדלת נפתחת ויש לנו כל הזמן ספרי נבואה. לא עוזר. אמו של אבשלום הייתה מצור. לא. אמו של אבשלום הייתה ממלכה קטנה ליד ממלכה קטנה ליד הכנרת, בצפון הכנרת. מה דעתך על המשפט לבני קורח? כן, רוב חוקרי המקרא סבורים שכל משפטי הפתיחה של מזמורי התהילים הם תוספות מאוחרות. מה לעשות? אז בני קורח, בחוק המלך מוטלת עליו לכתוב גם לקרוא למען ילמד. מתי נכתבו מילים אלה? ספר דברים כנראה נכתב בתקופת יושיהו, זאת אומרת, מאה שישית לפני הספירה. זה מבחינת המחקר. כן, יש עוד שאלות? איך שיר חתונה הגיע לספר תהילים? לא יודע. ספר תהילים זה ילקוט נפלא של מזמורים, שהקדומים ביותר בהם מראשית עם ישראל, והמאוחרים ביותר מתקופת גלות בבל שיבת ציון, כן, על נערות בבל, שיר המעלות בשוב השם את שיבת ציון היינו כחולמים. זה ילקוט השירה העברית מראשיתה ועד לתקופה הפרסית. אנחנו לא יודעים איך יצירות התגלגלו. איך קרה שהכתב נפוץ בכזו מהירות בקרב העם במאה השמינית? האם יש לזה קשר למאה האשורית? לא. למה אני אומר לא? כי המעורבות האשורית, איך מגיעים האשורים להתערב בו? זוכרים, היה שם אזכור של רצין מלך הרם ופקח בן רמליהו בנבואה של ישעיהו. אנחנו יודעים, ישעיהו פרק זין, שארם וישראל רצו לכבוש את ירושלים. נעלה ביהודה ונקיצנה ונמליך מלך בתוכה את בן תובל, ולהמליך איזה מלך בובה. יכול להיות שהם רצו לייסד מחדש ברית אנטי אשורית, ואחז מלך יהודה לא הסכים, אז הם רצו לסלק אותו. בכל אופן, מה שישעיהו אומר לאחז, תבטח בהשם, לא יקרה שום דבר. אחז הוא איש של ריאל פוליטיק, הוא לא שומע לנביא, הוא לא מוכן לבקש אות מהנביא, ומה הוא עושה? הוא מזמין את מלך אשור, תגלת פילסר השלישי, לבוא להציל אותו. הוא מוותר על העצמאות של ירושלים, על העצמאות של בית דוד, והופך להיות וסל אשורי כדי להינצל מישראל וארם. זה התחלת המעורבות האשורית. 733, 732 לפני הספירה. יש כבר עמוס והושע שניבאו קודם, אז עוד זה לפני המעורבות האשורית באזור. לא קשור. למה דווקא? לא יודע. פלא, חידה. מה קרה במאה השמינית שפתאום יש התפשטות כזאת של ידיעת קור? אין למדע תשובה מספקת. יש שאלות שאנחנו לא יודעים להשיב עליהן. זהו? אוקיי. אם סיימנו, אז אני אגיד לכם בוקר טוב, ונתראה מחר בבוקר.